טוב, כמו שכולם יודעים, היום אנחנו עושים פה משחק של פורים. אם אתם זוכרים את הסיפור של מגילת אסתר, אז בעצם כל מה שהתחיל את כל הסיפור זה היה שאחשוורוש קרא לבשתי, אמר האחות שלי, זוגתי היפה, בואי בבקשה למשתה, כולם רוצים לראות כמה את יפה. היא אמרה לו... היא אמרה לו, גבר, אני לא מתכוונת לבוא. בסדר? ואז בסוף, לא יודעת, לדעתי, ושתי בסוף השתפנה, זה לא כתוב במגילה. היא השתפנה, היא החליטה לבוא, אחשוורוש מצביע לה, אומר, תראו איזה יפה ושתי. אלכס, תראה לנו את ושתי. תראו איזה יפה ושתי, לבושה בשמלה, כולה שחורה. היא אמרה לה, חתיכת מטומטם, זה לא כחול ושחור, זה בכלל זהב ולבן. והוא אמר, טוב, תהרגו אותה, אין מצב שזה זהב ולבן, זה כחול ושחור, לא מעניין אותי. בקיצור, מה שקרה בסוף זה שאחשוורוש אמר להוריד לבשתי את הראש, ובעצם המטרה של הצהובים עכשיו זה להציל את ושתי, והמטרה של האדומים זה להרוג את ושתי, כי אתם החיילים של אחשוורוש והם החיילים של ושתי. אתם צריכים להרוג את ושתי ולהרוג את כל מי שמגן עליה, והצהובים צריכים להציל את ושתי. איך הצהובים מצילים את ושתי? הם בעצם צריכים להבריח אותה לאורך כל הארמון, מהמעגל שם, בצד השני של המגרש, ועד לפה על הבמה. אם הצהובים הצליחו להביא את ושתי, אם הצהובים יביאו את ושתי מהעיגול שם לבמה פה, הם ניצחו. אם האדומים הצליחו לגרום להם לא להצליח להביא אותה, אוקיי? להרוג את הגדולים שיכולים לסחוב אותה, לא יודעת מה, איך שאתה, כל דבר שתעשו כדי לגרום להם לא להצליח להגיע עם ושתי לבמה פה, האדומים ניצחו. הסיבוב הזה בערך חצי שעה, אם הוא נמשך יותר מחצי שעה, האדומים מנצחים סופית.